אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, קירות עבים יש למשכן הכנסת. הם מגינים בפני השמש הקופחת בקיץ מפני גשמי החורף, אבל הם אינם יכולים להגן מפני הסופה בדת הקהל שמשתוללת עכשיו בחוץ. חברי ממשלה ששרויים בתוך הבית הזה, בתוך הקירות הללו, הם מנסים להסתתר מן הסופה הזאת בדעת הקהל. הם שוכחים שהם וחברי הכנסת אינם רק נבחרי ציבור, הם משרתי ציבור, ובתור משרתי ציבור הם צריכים להקשיב היטב לרחשי הלב של הציבור. אבל הם אינם רוצים לשמוע את זעקת העם. הם לא שומעים, הם לא רואים. הם אומרים, נכשלתם. קבלו אחריות, לכו הביתה, והם מתעלמים. אתם תתקנו, אתם לא הפתרון, אתם הבעיה. מה הליקוי היסודי ומה התיקון היסודי? הליקוי היסודי הוא ממשלה כושלת שלא יודעת לקבל החלטות נכונות בזמן אמיתי, ושיכולתה לתפקד, לנהל מלחמה, הייתה מתחת לכל ביקורת. ולכן הממשלה נזקקת לטיעון נוסף. את הטיעון הנוסף שהם מגייסים הוא: אבל יש לנו רוב. אתם שם בחוץ, אתם תצעקו כמה שאתם רוצים, אבל לנו יש רוב. כלומר, אנחנו מצפצפים על העם. התיקון האמיתי לרעידת אדמה כזאת זה הליכה לבחירות. למה? משום שהתיקון האמיתי היחיד לחוסר אחריות כזה, זה אחריות. ונשיאה באחריות מבטיחה שכל ממשלה שתבחר להבא, מראש ממשלה ועד אחרון שריה, ידעו שגם הם יצטרכו ללכת לבוחר אם יהיה כישלון. זה התיקון האמיתי. זה ציטוט מדויק מדבריו של בנימין נתניהו בפתיחת מושב הכנסת ב-7 במאי 2007. אדוני ראש הממשלה, כדאי שתיזכר במה שאמרת אז, ובאמת פעם אחת בחיים תיקח אחריות ותתפטר. כן, אבל זה לא יקרה, כי אתה חי על בסיס העיקרון אחרי המבול. חוק ההשתמטות שאתה מתכוון להביא לכנסת זה אפליה בין דם לדם. ואני אומר לך, עידן הפראיירים נגמר. לא יקרה יותר מצב שאותם אנשים שמשרתים בצה"ל עושים מילואים, עובדים ומשלמים מיסים, יממנו את המשתמטים. אין זכויות בלי חובות. הבטחת לטפל ביוקר המחיה מאז המחירים רק עולים. מתיישבים מרגישים כברווזים במטווח, הטרור משתולל, ובפעם הראשונה נאלצים להתמודד עם איום הרקטות ביו"ש כמו מעזה. אדוני ראש הממשלה, למען מדינת ישראל, למען עתיד ילדינו, תתפטר.